רייסר זה נשחיפים מהלהט"ב. Let me tell you about my friend Big Dong. Now this is good. Good vodka. I drink, yes. טוגל. לא, טוב. פינס טוגל. פינס טוגל. בסוף אני ארוג אותו. ווקונג מת. איך, מה זה התמונה הזאת שלו שם למעלה? מה זה? אתה לא משחק כאן. אני אלך מה שהיה. לב. שאני רוצה שזה אתה טוב. תלך לעזאזל קודם כל. לא. מה קורה דור? מה רצית? סליחה, יש לי לך. איזה חוצפנים אתם. למי גר את הביצים? צ'אט, תעשו עליי קקי. Don't do it, chat. כן, אני הולך לישון. יופי, עכשיו אפשר להתחיל לשחק באמת. מה עשית עד עכשיו? אני שיחקתי במקומו כל הזמן הזה. מה, בדרך טימביואר? דרך הכוש של האם. זיו, בלי להשתמש במחשבון. כמה זה 100 כפול 5? 100 כפול 5. בלי להשתמש במחשבון. אז 100 כפול 5, בלי מחשבון. אוקיי. התשובה תהיה... אתה מוכן לתשובה? כן. דקה זה טוען. למה אחרי שהוא הצטרף זה טוען יותר זמן? כי זה חיכה שתגיד את זה. היית צריך להתלונן לפני המכוער. היית פשוט צריך להתלונן לפני. הבוסן. איך. אני אלך לוסיו, ואתה תלך טרייסר, ואז... לא. וואו. מה לא? זה בן שרמוטה, אתה זיו, ואני שונא אותך. אתה לא. אתה אוהב אותי. אוהב לי קבוקים. יאללה, עושה משהו כשאני מספים אי. תודה לקבוקים. עוד פעם אוכל? לא יודע מה... עוד פעם אוכל? אותו סרטון אני אוכל פעמיים. אני כל. יאללה, סתובב. טוב, אני אוכל קבוק. רגע, חכה, קבוק למזל. כן. לא. איך עדיין לא הבנתי איך החלי. שלום, אי אפשר לעשות ריפאונד לפאקינג סקילס העיקריים כי פאק יו. מה שלא קיים איתם. מי בבק. אתה ידעת שלי. זה פשוט אהבת. טוב. אוקיי. אני פיזית לא עשית קיל אחד, הם פשוט מתו איכשהו מה... ליטרלי עשיתי 2, לא הסתכלת בקילפיד. עשיתי כל מה שאי פעם רציתי שהטים שלי יעשה בתור ריסה. אם איכשהו ספורט 1 HP, להרוג אותו. נקווה לטוב, זיז, נקווה לטוב. לא, חזיס ורם, יאללה. חזיס ורם. אתה מבין שיש רק 3 ימים לאבנטר, זה נשאר כבר 2, כי תמונה יום אחד. נראה לי אתה לא מפוקס במשחק, אני אגיד לך את האמת. אני לא יודע מה אתה רוצה. אדר, אתה רוצה להוסיף משהו? שיעה? מה קורה? ככה לאו. ואז זרקתי את פרה גם. כן, זה באג. מה זה באג. אי אפשר לשחק, אין טיימר אחי, הם הפסידו והם עשו צ'יטים, יפה מאוד. מלא יצאו. אני מקבל אקספי. מקווה. מה זה נקווה? נקווה. מה זה נקווה? נקווה. נקווה. תורידי את הבגדים שלך. נקווה. תורידי אותם. בואי לבבא. מקווה. תגידי אותי בצל. מקווה. אתה יודע שעזרת לי להכין יוגורט. מקווה.
תחזיר גם שבוע הבא, נכון? אוקיי. טוב, נתחיל לו. בטח. וגדה בובו. אתה רואה שאתה גזען? אוגה בינגה. נו מה? סיגמה בואו. סיגמה. נו מה? הרגתי להם מיסי מעופפת אחת. הרגתי את המעופפת השנייה. אני הורג סינית. אני הורג סינית. אני לא הורג סינית. אתה לא רגע פליז, יו. I'm sorry, do you wanna be game? לא. שמע, אם נגיד רז היה מתעורר גיי יום אחד, אז לא היה לי בעד, שמע, כאילו, אתה יודע, רז ואני חברים טובים, וזה, כן, אנחנו מכירים הרבה זמן, אבל זה לא אומר כאילו שעשינו פעם, אבל אני גם לא אתנגד אם נעשה משהו ביחד, אבל זה רק אם רז רוצה, אז כאילו, לא חייב. אם רז מציע, אז אני אזרום, זה לא אומר שאני גיי. דשה, אל תתערבי.